טוב, אז כמו שישי אמר, אני אומנם עכשיו מלמדת בסמינר הקיבוצים, אבל למעשה את הניסיון שאני צברתי בהקשר של למידה בווידאו, אני מביאה מהצבא, שם הייתי אחראית על פיתוח הכשרות במשך כמעט 20 שנה, ובתפקיד האחרון ראש ענף פיתוח הכשרות, ובשנתיים האחרונות בתפקיד הזה הרבה מאוד עבודה על למידה באמצעות וידאו, עוד לפני הקורונה. הקורונה פגשה אותנו כשאנחנו כבר בתוך התהליך הזה, אבל בצבא כמו בצבא, זה, יש לזה מגבלות ועניינים ודברים שעשינו טיפה אחרת. וגם עכשיו הניסיון הנוכחי שלי הוא בתוך עולם הלמידה הארגונית. אני מפתחת למידה בחברה של פיתוח למידה והכשרה, והאמת היא שאנחנו היום מצלמים פה סדנת שירות לאחת הלקוחות שלנו, שהיא סדנת שירות מבוססת וידאו, ומזה בדיוק אני רוצה להתחיל. כי הסיבה שבחרנו לעשות בעצם מעבר מסדנת שירות פרונטלית לסדנת שירות מבוססת וידאו, היא בעצם באה מתוך תפיסת עולם מסוימת, שיש לה שני הקשרים. ההקשר הראשון הוא להתמודד עם האילוצים. להתמודד עם האילוצים של ארגון שקולט עובדים בצורה מאוד דינמית, ובכל זאת יש צורך להעביר מסרים שהם מסרים לא פשוטים, שהם בליבת הארגון, והדרך שבה זה קרה עד עכשיו הייתה למעשה שבעצם אחת לחצי שנה אספו את כל העובדים לאיזה מין סדנת שירות כזאת, שסמנכלית השירות הייתה צריכה להגיע ולהעביר את הסדנה, כי היה מאוד חשוב שהמסר יעבור על ידה, וזה אומר בהכרח שיש אנשים שזה פוגש אותם בטיימינג ממש לא נכון בעבורם. לא נכון בעבורם, זה אומר או שאנחנו פוגשים אותם שנה, כמעט חצי שנה אחרי שהם כבר בתוך התפקיד, או שאנחנו פוגשים אותם עוד לפני שהם נכנסו לתפקיד, ואין להם מושג על מה באמת הם מדברים, ולכן זה טיימינג שהוא באמת מאוד בעייתי. שלא נדבר על זה, שיש הרבה מאוד אנשים שפספסנו בדרך, כי לא כולם יכולים להגיע באותו תזמון, תחשבו על חברות גדולות יחסית, ותמיד יש אנשים שזה מתפספס להם. מצד שני, זה עדיין תוכן שהוא תוכן שיש בו חשיבות למסר אישי, להביט בעיניים של הבן אדם ולהעביר לו את המסר באופן שהוא הכי פחות, הכי ישיר שאפשר לצורך העניין. הייתה חשיבות מאוד גדולה כאן באירוע הספציפי הזה, אבל זה נכון לגבי כל דבר שעשיתי בהקשר של הוידאו. הייתה חשיבות לבן אדם שמעביר את המסר. אני אדבר על זה גם בהמשך של באמת מי, את מי מצלמים ומה מצלמים, וכאן הייתה חשיבות, יש חשיבות מאוד גדולה לבן אדם שמעביר את המסר, או מטעמים של מומחיות, כי אני רוצה שהמומחה עצמו הוא זה שיעביר את המסר, או מטעמים של מחוברות, שזה גם ערך שהוא מאוד חשוב בלמידה ובכלל, שלייצר את המחוברות של העובד, לייצר את המחוברות של הלומד, באמצעות אותו בן אדם שבאמת נמצא בפרונט, והוא זה שמצולם. ואלה בעצם הם שני הדברים המרכזיים. אז אחד זה האילוצים הארגוניים, בסוף איך אני מייצר כאן פלטפורמה שאני יכול כל הזמן לשכפל אותה, ללא קשר לגיוס, ללא קשר לקליטה, ללא קשר לתזמון, ולהביא את זה בזמן הנכון למי שצריך את זה, למידה באמצעות וידאו, ואני באמת מדברת פה על למידה באמצעות וידאו שהוא לא בהכרח מסונכרן, זאת אומרת לא בהכרח על קורס מסונכרן, גם את זה חשוב כמובן לעשות, ואנחנו בחלק מהמקומות מסנכרנים, חלק מהקורס, לא את כולו, בחלק ניכר הוא לא מסונכרן, כי אנחנו לא מדברים פה על זום, אנחנו מדברים על וידאו מצולם, מראש, ערוך וכולי, שמאפשר לנו להעביר את המסרים שעליהם דיברתי מקודם. ועוד נקודה שהיא נקודה חשובה בהקשר הזה, זה מעבר לאילוצים של הארגון, לאילוצים של הלומד. למידה באמצעות וידאו מאפשרת לי להגיע לוידאו הזה כשאני צריך אותו. וזה תמיד ב-just in time שלי, בין אם זה just in time מקצועי, ב-
במובן הזה שאני יכול לחזור לתוכן או לצרוך אותו כשאני באמת צריך אותו, ובין אם זה just in time אישי, שאני עכשיו, זה הזמן שנכון לי, אני יכולה לעשות את זה באמת בתזמון הנוח מבחינתי ברמה האישית, וזה גם חלק מאוד גדול מהעניין. אני יכולה להגיד לכם שבצבא לצורך הדוגמה, עברנו בהרבה מאוד מקומות ללמידה באמצעות וידאו, כשרצינו שזמן הלמידה יתקצר בצורה משמעותית. אתם שואלים איך זמן הלמידה מתקצר בצורה משמעותית, הלמידה האישית בהחלט מאפשרת את זה, וזה היה חלק מהעניין, מה גם שבצבא העיסוק עם מדריכים שהם מדריכים צעירים, מייצר דינמיקה מאוד מסוימת, וכשאתה שולט בתוכן במובן הזה שהוא ערוך ומתוסרט ומתוזמן, אתה שולט בזמן בצורה טובה יותר, וזה מאפשר לך גם להתמודד עם השונויות בכיתה. יש גיוון מאוד מאוד גדול, כל אחד מאיתנו מתמודד עם זה בעולמו הוא, אז גם בצבא יש גיוון מאוד גדול בין הלומדים, מרמת המוטיבציה ועד רמת היכולת האישית, וזה גם, אפשר את הדבר הזה. ולכן מבחינתי בסעיף הלמה, אלה בדיוק הסעיפים של למה למידה באמצעות וידאו. אז דיברתי על זה שזה מאפשר להתמודד עם אילוצים או של הארגון או של הלומד, זה מאפשר לי לשמר את המומחיות ושהמסר יועבר על ידי המומחה שאני בחרתי בו לצורך העניין, וזה מאפשר לי לייצר קשר שהוא גם בתכנים שהם תכנים רכים, קשר שהוא יותר ישיר ויותר נגיש ללומדים מאשר חומר כתוב או כל דבר אחר. זאת אומרת, אם אני משווה את זה לפלטפורמות אחרות, אם אני רוצה לדבר על ערכים ולעשות סדנת ערכים, האופציות שהן לא פרונטליות האחרות הן בעיניי פחות טובות מאשר סדנה שהיא מבוססת וידאו, וגם כאן יש אין ספור כמובן אפשרויות פיתוח וכולי. אני חייבת להגיד שאני ברמה האישית יש לי העדפה לתכנים שהם תכנים רכים בלמידה באמצעות וידאו. תוכן רך מבחינתי זה תוכן שבאמת יש בו גם עניין שהוא ערכי וגם עניין שהוא תפיסתי. אלה המקומות שבהם אני נוטה ללכת ללמידה באמצעות וידאו, בעיקר כשמדובר על למידה שהיא לא בהכרח מסונכרנת, אבל גם במקרים האחרים. שוב, כי אני חושבת שהחשיבות של מי שנמצא בחזית לצורך העניין ומעביר את הידע ומעביר את המסר ומייצר את כל הערכים שדיברנו עליהם מקודם, כולל המחוברות ומוטיבציה וכולי, יש לה כאן חשיבות, ואני יכולה לקבל את המענה לזה באמצעות הוידאו, ופחות יכולה לקבל אותו באמצעות אמצעים אחרים. אני אומרת כאן איזשהו משפט שהוא חשוב מבחינתי, למידה באמצעות וידאו היא מבחינתי היא לא האופציה הפחות מועדפת, זאת אומרת היא לא אלטרנטיבה פחות טובה מלמידה פרונטלית, להפך, יש מקומות שבהם אני אעדיף אותה, גם אם יש לי אפשרות לעשות למידה פרונטלית, בגלל ה-just in time של העובד, גם אם הייתה לי אפשרות להתמודד עם כל אילוצי המערכת למיניהם, אבל ה-just in time והקצב האישי וכולי שמאפשרים את הדבר הזה, בהחלט מסייעים לי ועוזרים לי בהקשר הזה. עוד כמה דברים שרציתי לומר בהקשר הזה, מהניסיון שלי, אחרי הרבה מאוד התפתחות שעשינו עם הדבר, זה אף פעם לא יכול לעמוד בפני עצמו. לא משנה אם זה מקוון ומסונכרן או רק מקוון, אי אפשר לעשות סדנה שלמה שהיא בווידאו, או תוכן שלם שהוא בווידאו, בהרצאות מצולמות, ולהתבסס רק על הדבר הזה. בלנדד, היברידי, כל אחד שיחליט על השפה שמתאימה לו, זה חייבים להיות עוד אלמנטים בלמידה. אז בין אם זה משלב את זה באמת עם תכנים שהם תכנים, מפגשים שהם מפגשים פרונטליים, שהם מאפשרים לי יותר את החלקים המעשיים, את החלקים ההתנסותיים, אני יכולה לספר על שתי דוגמאות, אנחנו עושים עכשיו סדנת שירות, אז
המסרים שאנחנו רוצים להעביר, המודלים, החלק התיאורטי שעובר, עובר בצילום בווידאו, זאת אומרת, עובר באמצעות וידאו, על ידי סמנכלית השירות של אותה החברה הספציפית, והיא מעבירה את כל התוכן. אבל יש לזה השלמות, וההשלמות הן השלמות רבות, שהן חלק בלתי נפרד מהסדנה, הן גם מתוזמנות בהקשר הזה, זאת אומרת, יש צילום שהוא צילום של פרק מסוים, ולאחריו יש משימה שהיא משימה אישית. יש שני חלקים לסדנה, בין שני חלקי הסדנה יש מפגש שהוא מפגש פרונטלי בתוך המוקד הספציפי, זאת אומרת, יצרתי כאן פתרון שהוא פתרון שלא מביא לי את כל העובדים בבת אחת, לא מחזיר אותי לאותם האילוצים, אלא בתוך אותו, בתוך מוקד ספציפי או בתוך זמן ספציפי, עשיתי סדנה שהיא סדנה מצולמת, העברתי את המסר על ידי סמנכלית השירות, ועכשיו בכל מוקד, מנהל המוקד יודע להשלים את הסדנה עם חלק נוסף שאנחנו בנינו בעבורו, שהוא חלק פרונטלי שהיה חשוב לשמר אותו. ולאחר מכן חוזרים לאותה סדנה מצולמת. ולכן השילוב כאן הוא שילוב משמעותי. עוד דוגמאות, הרבה מאוד משימות, משימות אישיות, בין אם זה משימות של באמת ברמת, לא משנה, ברמת מבחן, ברמת מענה על שאלות, הדברים הכי הכי בסיסיים, הרבה מאוד משימות שהן משימות משולבות. אני חושבת שברור כבר לכולנו שהסרטונים שאנחנו עושים, או שגם למידה באמצעות הוידאו, צריכה להתחבר לכל מה שאנחנו מכירים בהקשר של באמת משכים קצרים וכולי, אז זה נכון, אז זה כמובן נכון, ונכון לשלב עם זה, את זה עם עוד דברים, שהדברים האלה הם לא nice to have, הם חלק בלתי נפרד מתהליך הלמידה. אם אני עושה משהו שהוא רק מבוסס וידאו, בוודאי אם זה לא מקווה, אם זה לא מסונכרן, ואין לי שום השלמה לדבר הזה, היכולת שלי לבקר את התוכן, לבקר את את הלמידה אצל הלומד, לדעת מה באמת קרה שם, מה באמת הוטמע, איזה הפנמה הייתה, איזה העברה יכולה להיות משם למקומות אחרים, היא מאוד נמוכה, ולכן ההשלמה באמצעות משימות כאלה ואחרות היא סופר סופר קריטית. אני אקח אתכם לדוגמה מאוד מאוד צבאית בהקשר הזה. עשינו קורס שלם שהוא מבוסס וידאו לתותחנים. באמת בתוכן שהוא מאוד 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 מורכב ברמה התיאורטית שלו, ושבסופו של דבר יש לו ביטוי מעשי. ושיטת הלמידה הייתה כזאת, שיש להם בעצם למידה מצולמת, הרצאה מצולמת, שהם למדו באמצעותה, יש להם משימה עיונית בסוף ההרצאה הזאת, ואחר כך יש גם תרגיל. את התרגיל עושים כולם ביחד, כי הלמידה, הביצוע הוא ביצוע משולב. וככה עבד כל הקורס. זאת אומרת, במשך חודשיים שלמים, זאת הייתה שיטת העבודה, כמובן שהתאמנו את הסביבה הפיזית בהתאמה וכולי, אבל זה באמת היה מאוד מאוד דינמי. נכנסים לכיתה, לומדים את התוכן באמצעות הוידאו, עושים משימה עיונית שהיא מחוץ לוידאו הזה באופן אישי, ויוצאים למשימת תרגול שהיא משותפת לכולם. הערך של זה היה גם שבאמת יש פה איזושהי מחויבות, זה כמו קבוצת כדורסל לצורך העניין. אם לא למדת ואתה עכשיו מפשל, אתה באמת צריך לעמוד מול חבריך לצורך העניין ולהתמודד עם זה שלא למדת. מצד שני זה אפשר לנו את מי שלא צלח את הוידאו ואת מי שבאמת הלמידה שלו הייתה טיפה אחרת והיה צריך עוד הרבה מאוד תמיכה, בעצם פינינו את המדריכים שלנו לטובת החבר'ה האלה. אחוזי ההצלחה, אני יכולה להגיד לכם שאני אני עדיין זוכרת את ההצלחות במסדרון מהמבחן הראשון שהם עברו, שאחוזי ההצלחה היו מזה שזה מבחן שכולם נכשלים בו בהתחלה ותמיד יש לו מועד ב' וכולי, לאחוזי הצלחה של 90 אחוזי הצלחה, ומשם לקחנו באמת את אלה שהתקשו ועשינו להם תוכנית אישית, וזה אפשר לנו את הדבר הזה, כי המדריכים היו פנויים ללמידה האישית הזאת, ולקחת יד ביד את מי שהיה צריך ללמוד באופן אישי. אז זה בהקשר הזה, וזה מתחבר לנקודה הבאה.
לעולם, לעולם, לעולם צריך להיות פה מנהל של תהליך הלמידה. יש איזה שמות שונים בכל מקום, בקמפוס האלה מציעו עכשיו את המילה בלנדר, ויש להם תיק לבלנדרים וכולי, אז זה בהחלט יכול להיות ביטוי שאפשר להשתמש בו, אבל זה חייב מנהל למידה, ואותו מנהל למידה, הוא לא חייב להיות מומחה בתוכן, הוא חייב להיות מומחה בתהליך, בתהליך הלמידה שמתבקשים הלומדים לעבור, והתפקיד שלו הוא לחבר אותם כל הזמן. אנחנו ראינו בלמידה באמצעות וידאו, שאתה צריך כל הזמן לבקר את זה, לנטר את הנתונים, תכף זה יתחבר לפלטפורמות שבאמצעותם צריך לעשות את הדבר הזה, אבל לנטר כל הזמן את הלומדים ולראות איפה הם נמצאים, וזה אפילו ברמה הזאת שמרימים טלפון לאותו לומד, לאותו עובד, יוצרים קשר שהוא קשר אישי. איפה אתה? ראיתי שעצרת כאן, שאתה לא נמצא פה, שאתה לא מתקדם בהתאם למה שהיה רצוי להתקדם. מנהל הלמידה הזה הוא סופר קריטי לתהליך. אני לא פגשתי עוד בשום תהליך למידה, לפחות לא כזה שאני הייתי אחראית עליו, שקרה באופן מלא ושלם, מבלי שהיה מישהו מאחורי הקלעים שכל הזמן בדק וניטר את הלומדים ואסף אותם כשהיה צריך לאסוף אותם, גם ברמה האישית, לא כקבוצה, אסף אותם לתוך תהליך הלמידה, החזיר אותם לשם וכולי. אתם בטח מכירים את הנתונים, אני לא צריכה להחליט במילים. כן, אבל אני רוצה רגע לעצור על הנקודה הזאת, כי זאת אומרת, רוב הקהל פה מרצים במוסדות אקדמיים, כאשר כשאתה מרצה בקורס, לרוב, אתה מנהל הלמידה, כן? זאת אומרת, זה התפקיד שלך בתור המרצה. אני חושב אבל אולי שהשימוש בתכנים מוכנים, תכנים נניח בווידאו, מאפשר לי בתור מרצה להתרכז יותר באמת בקשר האישי, כמו שאת אומרת, עם התלמידים ובליווי שלהם, נכון. ופחות בעברה של תוכן. ואני נורא אהבתי את הדוגמה שנתת מאותו קורס ותכנים, שהשילוב של וידאו, משימה אישית ומשימה קבוצתית, וכאילו אמרתי, וואלה, אתם מכסים בזה את כל הרמות של בלום, יפה. אנחנו, זאת גם הסקסונומיה שאנחנו באמת משתמשים בה, אבל נכון, זה היה באמת מאוד, מאוד מכוון, וגם מאוד מחובר בסוף למשימה. תראו, למידה בצבא, וגם בלמידה הארגונית באופן כללי, היא בסוף מחוברת מאוד לתפקיד שצריך לבצע, ולכן הגזירה היא מאוד משם, גם בתכנים רכים, כן. אם אני רוצה לעשות סדנת אבל פה עולה שאלה בצ'אט לגבי עניין המוטיבציה, כי באמת גם בצבא, גם בהקשר הארגוני, הרבה פעמים אנשים מבינים שהם צריכים את הידע, הם עושים את הקורס כי הם צריכים לדעת לעשות משהו, לבצע משימה. לעומת זאת, סטודנטים הרבה פעמים באים בשביל הציון, ולכן האנגייג'מנט שלהם עם תוכן פסיבי הוא יהיה יותר נמוך. זאת אומרת, הם לא יקחו את הזמן לעצור ולעבור על הוידאו שלוש פעמים עד שהם מבדים שהם יודעים את התוכן. אז אני חייבת להגיד בהקשר הזה שני דברים. אחד זה שאם אתם חושבים שהאנגייג'מנט של חיילים הוא obvious, מעצם זה שהם חיילים, אז זה לא המצב. וצריך לייצר אותו. אולי בתותחנים החבר'ה הנהדרים האלה זה באמת יותר קל, אבל במקומות אחרים זה מאוד מאוד קשה, וגם שם זה היה לא פשוט. והדבר השני, אני חושבת שזה מאוד תלוי בהפקה. למידה באמצעות וידאו צריכה להיות מאוד מאוד מדויקת, ובהקשר הזה אני חייבת להגיד שעלויות ההפקה הם בהתאם. זה מרמת המרצה, גם אם מומחה התוכן הוא האיש הנכון, ברמה העקרונית שיהיה זה שידבר, אבל הכריזמה שלו היא אפסית, ובסוף אתה נרדם מול המסך, אז אי אפשר, אז צריך למצוא משהו אחר. ומצד שני צריך לשמור על אותנטיות, אז מה אני לוקח עכשיו, שחקן שלא באמת? יש כאן הרבה מאוד דילמות בהקשר הזה, ואני לא אכנס לכולם, אני רק אגיד שההפקה פה היא מאוד מאוד חשובה, והעניין שאתה מייצר על המסך צריך להיות בהתאמה. אני לא רואה מצב באופן כללי שבו אנחנו, כאילו, שזה כמו בזום לצורך העניין, שעכשיו אני מדברת ואחלה, זאת, נקליט את ההרצאה הזאת, וזה הופך להיות הרצאה מצולמת ללמידה מבוססת וידאו.
ממש לא. יש פה הפקה מאוד מדויקת שצריך לעשות אותה, שהיא גם מחוברת למשימות ולכל מה שמייצר את האינגייג'מנט, אבל גם היא מייצרת את ההתלהבות שאנחנו רוצים לייצר, ואת המעורבות שאנחנו רוצים לייצר. אז אנחנו עושים את זה בעולם הלמידה הארגונית, אנחנו עושים את זה הרבה מאוד פעמים באמצעות העריכה של הסרטונים עצמם, עם תוכן על המסך, עם תוכן נוסף על המסך, עם קישורים להרבה מאוד חומרי העשרה, שחלקם הם באמת ברמת חומרי העשרה, אבל חלקם הם חומרים שהם חייבים לצרוך אותם, וגם הם צריכים להיות ערוכים בהתאמה. אני לא אתן קישור למאמר, ממש לא. אני אתן קישור למשהו שיהיה לי קל לקרוא, לאיזה נגיס ידע כזה, שהוא כיפי לקריאה, שכתוב עליו, שזה 3 דקות קריאה, והקישור כבר מציין את זה, וכשאני נכנס אליו, אז גם הוא צבעוני ובולט, ובאמת כיף לקרוא אותו. ולכן, וכל ענייני ההפקה למיניהם צריכים להיות מאוד מדויקים, לא הרצאת מסך ירוק או הרצאה מוקלטת בזום, היא לא נותנת מענה לדבר הזה. זה נכון שאפשר, כמו שציינת ישי בפתיחה, לעשות שימוש בהרבה מאוד חומרים משלימים, כאילו של לקשר לסרטוני וידאו נוספים וכולי, וכל מה שעושים. הצילום בחוץ בעיניי הוא נהדר בהקשר הזה, להביא את החוויה עצמה כמה שיותר. אנחנו הרבה מאוד סרטונים, אני אמשיך עם אותה דוגמה של תותחנות, צילמנו ליד אוטומטים, בשטח, אתם יושבים בכיתה, אבל אנחנו ניסינו לייצר להם את השטח כמה שיותר קרוב, וכמובן שעם כל האפקטים הנלווים, וגם הסרטון עצמו היה ערוך ברמה הכי גבוהה שיכולה להיות, מרמת הדברים הברורים אליהם של סאונד וכו', אבל גם ברמת האנימציות הנלוות וכל מה שקשור לזה. זאת אומרת, הסיפור של באמת עד כמה אני משקיע בזה הוא דרמטי, והוא גם עולה בהתאם. זה לא פשוט, זה לא זול להפיק למידה באמצעות וידאו שהיא באמת אפקטיבית ומוכיחה את עצמה. אני חוזרת לנושא של מנהל הלמידה. אני יודעת שזה אולי נשמע טריוויאלי, כי כאילו בכל תהליך למידה אחר יש מישהו שמנהל את הלמידה, אבל כאן אם חשבנו שאנחנו פטורים מזה, בגלל שזאת למידה באמצעות וידאו, וצילמנו עכשיו את כל ההרצאות שלנו, ואיזה יופי, אנחנו מעלים את זה לאיזושהי פלטפורמה, ולא צריך שום דבר אחר, אז אני אומרת, דווקא בגלל שאנחנו מעלים את זה לאיזושהי פלטפורמה, ודווקא בגלל כל מה שגם ישי ציין, וגם עלו שאלות בצ'אט וכולי, אז זה מייצר, זה דורש את אותו מנהל למידה, שבאמת יוצר את הקשר הבלתי אמצעי, ושם לב איפה כל לומד ולומד נמצא, ואם הקורס הוא קורס רב משתפים, אז צריך יותר ממנהל למידה אחד, וצריך שיהיה ברור מי אחראי על מה, על איזה תלמידים ועל כמה תלמידים, ואיך הוא מייצר את הקשר הזה, ומה נקודות הבקרה הרלוונטיות וכו'. אישה, אני אענה לך כאן, אני לא יכולה להוציא סרטונים, כי זה חומרים של, או של החברות, או שהם חומרים מסווגים. אני אנסה אחר כך להכניס אתכם לצילום של סדנת השירות שאנחנו עושים, וכשזה יהיה ערוך, אז אני אוכל לשלוח לך איזה סרטון קטן, אני אבקש רשות מהחברה, לשלוח לך סרטון קטן ערוך, שתוכל לשלוח אותו למשתתפים. אז תהיה לכם הזדמנות לראות איך זה נראה בצילום, שזה הכי הבשושי שיש, כמעט, ואיך זה נראה אחר כך בעריכה, שזה כבר מחובר לתוכן, וזה הרבה יותר דינמי ומלהיב. אז דיברתי על מנהל הלמידה, אני רוצה לדבר על פלטפורמות. צריכה להיות פלטפורמה שתומכת את הדבר הזה. זה לא אתר, אוקיי? שאנחנו מעלים עליו את כל הסרטונים. זאת צריכה להיות פלטפורמה, אני מכירה בעיקר למסים מסוגים שונים, שתומכת את הדבר הזה, זאת אומרת, מבנה את התהליך. אני מניחה שכולכם כבר חוויתם איזשהו קורס בקמפוס האל, שיש להם פלטפורמה באמת מעולה ומצוינת, וגם שם קשה להתמצא. זה לא כזה פשוט, אתה צריך קצת להתנסות בחוויה הזאת, בשביל להבין איך אתה עובר שם את הקורס, ואיך אתה יוצא מכל פריט ונכנס לפריט האחר, ומה הרצף של הדברים וכולי, זה לא כזה מובן מאליו, אני לא
תופסת מעצמי טכנופובית, ויש לי הוכחות לזה שאני לא טכנופובית, ובכל זאת מצאתי את עצמי מתקשה בקורס הראשון, אז אני אומרת, הפלטפורמה היא חייבת להיות מאוד מדויקת לדבר הזה, ואם היא לא מספיק מדויקת, אז צריכים להיות עזרי למידה שמכוונים את זה, ואולי אפילו הרצאה מצולמת שממש מכווינה אותך בהתחלה לסיפור הזה. הטכנולוגיה כן מכשילה אותנו בעניין הזה. זאת אומרת, אם נכנסתי ולא ידעתי איך אני יוצאת מהסרטון ומגיעה לקישור, או איך אני מוצאת את המשימה הבאה, או אני יכולה להיכנס בעצם להיכנס לתוכן הלא נכון בגלל שזה לא מובנה, אז זה בהחלט יכול להכשיל אותנו, ולכן הפלטפורמה צריכה להיות מאוד מאוד מדויקת למהלך הזה, ולתת ממש מענה שלם לסיפור הזה. בעניין הזה, כן, בעצם רובנו הרי לא, אין לנו שליטה בפלטפורמה, זאת אומרת, המוסד שלנו נותן לנו מודל ואומר זה מה שיש, כן? השאלה היא איזה כללים אולי, בהנחה שהפלטפורמה נכונה, איך לדעתך צריך לארגן את הוידאו בתוך הפלטפורמה וגם בתוך לשלב את זה בהוראה שלנו בכיתה כדי באמת שתלמידים לא ילכו לאיבוד. תראו, אני חושבת שההיכרות הדלה, יש לי היכרות הדלה מאוד עם מודל, אבל למרות שבסמינר הקיבוצים זה גם מודל, אבל בעצם כן, הרי יש את האפשרות להעלות את זה לפי רצף השיעורים, ולא להעלות את זה כאילו כסל אחד מלא. אז אני חושבת שזה הדבר הבסיסי ביותר, שזה יהיה באמת בסדר הנכון של השיעורים, ואז אם יש לי לצורך העניין את החלק בלמידה שהוא מבוסס וידאו, ולצד זה את המשימות, ואפילו ברמה של הכותרות וכל מה שקשור לזה, צריך להיות מאוד מאוד מדויק. אני חושבת שהדבר הכי חשוב באופן כללי בלמידה עצמאית דיגיטלית זה שאין לי תיווך, אין לי את מי שמתקן, כמו שאמרת מקודם, מעבר לסיפור של העלויות של ההפקה וכו', אין לי את מי שמתקן שאומר לא זה כתוב ככה אבל התכוונתי לככה, אין לי את זה, ולכן הדיוק הוא מאוד מאוד חשוב. אז אני חושבת שאיך שאנחנו מעלים את התכנים ועד כמה הם מדויקים ועד כמה, אני רואה הרבה מאוד פעמים טעות מאוד נפוצה שאנחנו קוראים לזה בשם אחר בכל מיני מקומות, נניח סתם, אפילו ברמה הכי בסיסית, בתוך הווידאו קראנו לזה משימה מספר אחת, אבל בקישור זה לא כתוב משימה, לא כתוב על זה משימה מספר אחת, כתוב על זה טקסונומיית בלו, לצורך הדוגמה, סתם, כאילו את השם של המשימה עצמה. ואז אנשים הולכים לאיבוד, וזה בדיוק המקום שבו אפשר לדייק את העניין הזה. ומבחינת השילוב בכיתה, בכל מקום שיש איזושהי רמה של באמת היברידיות כזו או אחרת, בהחלט הייתי עושה קודם כל הסבר על הפלטפורמה שהיא ספציפית לקורס שלנו, הנה פותחים את כל החומרים, ככה זה נראה, ככה אני רוצה שאתם תיגשו לזה, זאת המשמעות של מה שקורה, זה לא, שום דבר הוא לא מובן מאליו, ראיתי שמישהו כאן התייחס שהפלטפורמה של קמפוס היא מאוד לא ידידותית לעומת מה שאפשר לעשות עם LMS, אז אם הפלטפורמה של קמפוס היא מאוד לא ידידותית, ולא רק אני חווה אותה כזאת, אז בוודאי שיש צורך גם בפלטפורמות האחרות. זהו, זה מה שיש לי להגיד בנושא בעצם, בהקשר של הפלטפורמות. והנושא של התיווך הוא באמת חשוב גם באופן כללי לכל הדבר הזה, ולכן קחו בחשבון שתכנון של קורס שהוא מבוסס וידאו, הוא צריך להיות מאוד ארוך ולעבור הרבה מאוד אישורים והגעות וניסויים לפני שאתם מעלים אותו לאוויר, בגלל הסיפור הזה, בגלל הצורך לדייק את זה כל הזמן, ושזה יהיה נכון לשומע או לצופה בצורה הכי טובה, ולכן באמת אלפי הגעות, אלפי דיוקים של הטקסט, צריך לקחת את זה בחשבון, חלק מהעניין, ועדיין, למרות כל ההשקעה, אני אומרת לכם, באמת, גם מהמקום שלי בעולם הלמידה הארגונית, לגמרי שם, אנחנו לגמרי לגמרי הולכים לשם, כי האפקטיביות בסופו של דבר היא גבוהה. זו, אם יש שאלות, אני אשמח לענות.
תודה רבה, מרתק, ובאמת בואו, יש לנו עוד כמה דקות, אז אם מישהו רוצה ככה או להעיר הערה או לשאול שאלות או לקשר לניסיון שלכם, בבקשה תפתחו מיקרופון ודברו. יש לי שאלה בבקשה, יואב, כן? יש לי שאלה בבקשה לגבי רצף שאת אמרת שיש משימות שיותר מתאימות לעבודה עם וידאו ויש כאלה שיותר מתאימות לפרונטלי ואחר כך אפילו אפשר לסגור אותם עוד פעם עם וידאו או משהו כזה. את יכולה לתת עוד דוגמה מוצלחת לעבודה בוידאו? דיברת על משהו שאחר כך חושפים אותו עם איזשהו תרגיל קבוצתי בפרונטלי. איזה עוד אפשרויות יש לעשות רצפים כאלה? אני אתן דוגמה דווקא מהעולם הארגוני, בהקשר של ערכים. אנחנו, יצרתי פעם סדנה של סימולציות של וידאו, אוקיי? זאת אומרת, יש איזשהו הסבר תיאורטי על ערך מסוים, כל מיני דוגמאות וכולי, ואחר כך יש סרטון סימולטיבי, שממחיש איזושהי דילמה ערכית לצורך העניין. את הסרטון הזה הם רואים במסגרת הלמידה העצמית שלהם, והם נדרשים להגיב עליו, או לתרחש את ההמשך שלו, זאת אומרת, מה הם היו בוחרים לעשות את הסרטון, זה כמו דלתות מסתובבות כזה, בסדר? הסרטון היה קטוע, והיו לו כל מיני אופציות, הם היו צריכים להגיד, האופציות לא היו חשופות בפניהם, הם היו צריכים להמשיך את התסריט של אותו הסרטון ולכתוב את זה. והיו להם ככה כמה סרטונים כאלה על כמה ערכים שונים. ובסדנה המאספת, שהייתה סדנה פרונטלית, בעצם כל אחד הציג את התרחיש שלו. ראינו בסוף את התרחישים שאנחנו יצרנו, את הסגירות שאנחנו יצרנו, שגם אז הייתה יותר מסגירה אחת, כי זה ערכים, זה לא, אין פה ערך מוחלט, זה לא תשובה מתמטית. אז יצרנו גם כמה סרטוני המשך, ובעצם הדיון בכיתה, שכבר היה עם דיון מונחה ופרונטלי ועם כל הצוות וכו', היה באמת סביב גם ההמשכים שהם יצרו וגם מה שהראינו בסופו של דבר, כי המשכים שהם מבחינתנו, המשכים רצויים לאותה סיטואציה. אני רוצה להוסיף פה הערה קטנה ברמת המטה, שאני חושב שכל פעם שאנחנו נותנים לסטודנטים תוכן וידאו לצריכה עצמית במרכאות, אז חשוב שאחרי זה תהיה איזושהי מטלה שדורשת מהם לעשות משהו עם זה. זאת אומרת, בין אם זה, לגמרי. כמו שאת אומרת, איזושהי מטלת עיבוד, או אפילו איזשהו בוחן שרק מוודא שהם זוכרים את מה שהם ראו. זאת אומרת, וזה הולך גם לכיוון של כל התפיסה של כיתה הפוכה. אם אני אתן להם סרטון ואני אומר, תצפו בזה ואין שום מטלה אחרי זה, זה כאילו לא מתחיל. ממש, אני ניסיתי להעביר את המסר הזה מקודם, ואני ממש חושבת שזה חלק בלתי נפרד מהעניין. תראו, במערכות, היום כבר אין שום בעיה לייצר גם עצירה בתוך הסרטון ולשאול שאלות, ושהם יענו בתוך הפלטפורמה עצמה. כל מערכות ה-LMS מאפשרות, אנחנו שמים סרטון, אפשר לעצור אותו וכולי. או שאחרי הסרטון יש מספר שאלות, ואי אפשר לעבור לצורך העניין לפרק הבא, מבלי שענית על השאלות האלה, ובאמת השאלות האלה, התפקיד שלנו לוודא שנעשה איזשהו עיבוד או איזושהי רמה של הפנמה, של התמאה של התוכן, אבל לא, לא רואה מצב שבו יש קורס וידאו שכל הקורס הוא יאללה, ראיתם סרט עכשיו של לא יודעת מה, כמה שעות טובות ובעופו על זה. אישי, מחברים את זה לטקסונומיה של בלום שאמרת קודם, אז אפשר מראש לחשוב איזה סוג של עיבוד אתה רוצה לעשות לתכנים. אם זה עיבוד של הבנה והתמצאות בפרטים, אתה יכול לשים שאלות ולתת איזשהו משוב עליהם שסטודנטים יוכלו לבדוק את עצמם מול זה. אם אתה רוצה לעשות משהו שהוא יותר מורכב של הפנמה ויישום, אז אתה בונה על זה איזושהי משימה שתעשו ביחד. כל הדבר הזה כדאי לחשוב עליו מראש, אז לתכנן איפה באיזה מיקומים אתה שם להם פעילויות של עצמם, ואיפה אתה עושה פעילויות שהן מחייבות איזשהו סוג של דיאלוג בינינו, ואתה רואה איך אתה קושר את זה גם למפגשים הפנים אל פנים או הסינכרונים שלך.
בדיוק על הטקסונומיה של בלום הולך מצוין. וגם אמרת כאן עוד נקודה חשובה, סליחה שאני מתפרצת אישי, אמרת כאן עוד נקודה חשובה שאני לא התייחסתי אליה. הפידבק שאנחנו מאפשרים ללומדים שלנו בתוך המשימות הוא סופר סופר קריטי, כי כאילו אם אני פסיבי מאוד כל הזמן מול הווידאו ואני רק במצב של לקלוט, השלב הזה שבו אני מקבל באמת פידבק, גם אם זה ברמה של נכון ולא נכון, שאלות שעניתי עליהן, זאת אינטראקציה שהיא אינטראקציה חשובה מאוד ללומד וחשוב להקפיד עליה, ובהתאמה גם לבחור את הפלטפורמה המתאימה, כי זה לא יכול להיות עכשיו שאני עונה על זה באיזה קובץ שטוח, שלא נותן לי את הפידבק הזה. זה חייב להיות במשהו שמאפשר לי לקבל את הפידבק, סימנתי את התשובה, אני מקבל פידבק לתשובה הזאת, אם אנחנו ממש רוצים להתפרע, אז הפידבק עצמו יכול להיות מצולם בווידאו, ואם אנחנו קצת מרגיעים, אז זה יכול להיות ממש ברמה של תו כלשהו, זה לא חייב להיות זה, אבל זה באמת סופר קריטי. יש פה כמה שאלות שהן לכיוון יותר טכני, אני חושב שאנחנו לא נפתח אותן עכשיו, אבל שאלה שבאמת, איך אפשר לבנות תכנים אינטראקטיביים בעזרת וידאו? במקרה, אחת הסדנאות הבאות שלנו תהיה בדיוק על העניין הזה של תכנים אינטראקטיביים, אנחנו ניגע ב-H5P, אנחנו ניגע ברכיב שיעור מתפצל שהוא מובנה בתוך מודל ומאפשר לנו גם לשלב סרטונים ושאלות ואפילו בהתאם לתשובה של הלומד ללכת לכיוון אחר. אני חושב שההערה שלך סיגל לגבי זה שהכל צריך להתחיל ממטרות הלמידה ובאמת להגדיר את המטרות הלמידה ברמה של בלום, ואז זה במידה מסוימת מכתיב לנו מה סוג האינטראקציה שאני רוצה מסביב לוידאו, אם זה דיון, אם זה בוחן, אם זה שאלה, אם זה ניתוח, אם זה אפילו לבקש מהסטודנטים להפיק וידאו שלהם. קרן, המון המון תודה, היה מרתק.